את כל הפסלים. הסתכל עליו תרח ואמר לו, אברהם, מה אתה משגע אותי? פסל יכול לשבור? אין לו עיניים, אין לו אוזניים. מה אתה אומר לי שהוא שבר את כל הפסלים? מסתכל עליו אברהם ואומר לו, אבא, אם פסל לא יכול לזוז ולא יכול כלום, אז אתה מתפלל אליו? אתה מאמין שהוא יכול לשנות דברים בעולם? איך בכלל אנחנו מתפללים לדבר הזה? תרח אהב את הרעיון, חכם היה. אבל אם באמת יש אלוקים, למה אנחנו לא רואים אותו? למה הוא לא נמצא פה? אם הוא לא נמצא בעולם, אולי הוא לא קיים. תקשיבו סיפור. לפני כמה שבועות היה סוכות. בכל המועד סוכות, הבן שלי חזקי אומר לי, אבא, משעמם לי, בוא ניסע לאיזה טיול. חשבתי איפה ניסע, אמרתי לו בסדר, אני אקח אותך למפעל של אוסם, נראה איך מכינים צ'יפסים, טאפו צ'יפס כזה. אנחנו נוסעים למפעל, מגיעים לחדר, חדר יפה כזה מרשים, מכונה ענקית עומדת באמצע החדר, אבל אף עובד אין בחדר. המכונה עובדת לבד, שימו לב, המכונה ענקית, ביצד יש זרוע כזאת שמרימה את תפוחי האדמה, אוטומטית לבד, אף אחד לא נוגע. מעבירה את תפוחי האדמה לתוך, כמו חבית גדולה כזאת שמקלפת את כל התפוחי האדמה. משם זה עובר לעוד חבית אחרת שחותכת את זה לצ'יפסים דקים, ואז אוטומטית זה יורד לתוך מחבת עם שמן, ואחר כך זה מתייבש, ווופ, לתוך השקית של הצ'יפסים, בלי שאף אחד נגע בזה. אומר לי הבן שלי, אבא זה מדהים, תראה המכונה עובדת לבד, נהיה צ'יפס לבד, בעולם נהיה צ'יפס לבד. צחקתי, אמרתי לו, חזקי, נראה לך זה נהיה לבד? שנים מכונאים עבדו שיהיה את המכונה הזאת שתעבוד לבד. וגם עכשיו כשאנחנו מדברים, יושב מישהו בקומה החמישית של המשרדים ובודק שהמכונה לא התקלקלה ולא נתקעה. אבל זה שאף אחד לא נמצא כאן, זה לא אומר שאין מישהו שייצר את זה. זה אומר שמי שייצר את זה הוא כל כך מומחה שהוא לא חייב להיות פה אפילו. ככה גם הקדוש ברוך הוא. הרי ברור לנו שאנחנו מסתכלים סביב, איזה עולם מדהים. מישהו יכול לחשוב שהעולם הזה נברא מאיזה פיצוץ או מעצמו. ברור שיש הקדוש ברוך הוא בעולם. ולכן, כל אחד שצופה בווידאו הזה, עכשיו יקום על רגליו ויתחיל לשיר, הקדוש ברוך הוא. אבל עכשיו דמיינו לעצמכם משהו. אתם יושבים בחדר שלכם, שעת ערב, יום שני, שלישי, ופתאום בת קול מגיעה אליכם ואומרת לכם, לך לך אל שיעורי התורה ולהתנדבות במסגרת מעגל הידידות, ואז לך לך לתאילנד. תאילנד? זה אמיתי? כן, זה אמיתי. שבת שלום לכולם.